אבא שלו, רבי מימון היה. אהבנו אותו מאוד. היה גאון עצום בתורה. יום אחד נספר לכם עליו, לא עכשיו, אבל... טוב, ברוך הבא. טוב, רבותיי, היום אנחנו נדבר, אם ירצה השם, מהפטרת השבוע. ההפטרה שלנו, הפטרת בו, היא הפטרה מיוחדת במינה, אלא שיש מפטירים בהפטרה בספר ישעיהו במסע מצרים, וככה המנהג שלנו, כמו דעת הרמב״ם, כמו דעת ספר האשכול, ככה מנהג יוצאי בבל וסביבותיה, ככה מנהג בני תימן, וככה לדעתי יותר נכון. אבל ברוב החומשים לא הביאו לנו את ההפטרה הזו, ולכן כשאין את ההפטרה הזו, כולם קוראים את מה שיש את ההפטרה בתוך החומש. ורוב עם ישראל מפטירים דווקא בספר ירמיה, אז על ההפטרה של ישעיה, כמו שאנחנו נוהגים, אני כבר דיברתי מזה בשנים שעברו, והפעם אנחנו נדבר על ההפטרה שכתובה ברוב המחומשים, והיא ההפטרה היותר מפורסמת, ההפטרה שבספר ירמיה בפרק מ"ו, מפסוק י"ג ועד סופו. ההפטרה הזו משובחת במינה, ויש בה קשר עצום לפרשה שלנו, ומלבד שיש לה קשר עצום לפרשה, יש בה נחמה עצומה על הגלות של עם ישראל, והיא מפורש בה על הנצחיות של עם ישראל, שהנצחיות שלנו היא תהיה לעד ולמי עולמים. אז בואו נראה את הפסוקים הראשונים, וככה בעזרת השם נראה מה אפשר להגיד על ההפטרה שלנו, יש הרבה, נראה מה נספיק. הדבר אשר דיבר אדוני אל ירמיהו הנביא לבוא נבוכדנצר מלך בבל להכות את ארץ מצרים הגידו במצרים והשמיעו ומגדול והשמיעו ונוף ובטח פנחס אמרו התייסב והכן לך יחל החרב סביבך מדוע נסחף אמירך לא עמד כי אדוני הדפו הרבה כושל גם נפל איש אל רעהו ויאמרו קומה ונשוב אל עמנו אל ארץ מולדתנו מפני חרב היונה קראו שם פרעה מלך מצרים שעון העביר המועד חי אני נאום המלך אדוני צבאות שמו כי כתבור בהרים וכחרמל בים יבוא כלגולה עשילך יושבת בת מצרים כי נוף לשמה תהיה וניצאת אמן יושב זה גם מרוקו קצת מגיע להם טוב אז ההפטרה שלנו רבותי ההפטרה כמו שאמרנו שהיא מלאה דברי נחמה לעם ישראל וכשהנחמה באה מרמיה הנביא אז הנחמה היא נשפכת החוצה כי כשהמוכיח מדבר נחמה כמו שהוא מוכיח חזק הוא יודע גם לנחם חזק אבל פה הנחמה עיקרה נמצאת בסוף ההפטרה ששם כתוב ואתה אל תירא עבדי יעקב כמו שנראה בעזרת השם בהמשך תוכן ההפטרה שלנו בעצם הנבואה שמתנבא עליה ירמיה הנביא כאן היא נבואה 800 שנה לערך אחרי יציאת מצרים. אחרי הפרשה שלנו שאנחנו קוראים בה את המכות שהקדוש ברוך הוא הכה את המצרים במצרים והשפטים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עשה עמהם כ-800 שנה אחר כך מתנבא
ירמיה הנביא ואומר מה מצרים עתידה לקבל. מצרים הייתה המעצמה של העולם, וכמעצמה של העולם היא הייתה הנבחרת של כל העולם, וככה במשך שנים רבות. אבל בשביל כמה וכמה סיבות, שהעיקרית שביניהם היא בשביל שמצרים באה והצרה לעם ישראל, לא רק כאשר עם ישראל היה במצרים, אלא אחרי שעם ישראל יצא ממצרים, לאחר שנים בזמן מלך שישק, שישק היה מלך מצרים, כמו שכתוב בספר מלכים, וכך מובא גם בספר דברי הימים, פעמיים זה מובא, גם במלכים ב' פרק י' ד', גם בדברי הימים פרק י' ב', ששישק מלך מצרים בא על ירושלים להילחם בה, ואחר כך פרעו, נכו, מלך מצרים, בא ותפס את יאשיהו והרג אותו, שיאשיהו היה צדיק. אותם, אלה הרשעים, גם פרעו, נכו, וגם זה שלפניו שישק מלך מצרים, שניהם באו להילחם עם עם ישראל, שניהם באו להצר על ירושלים, ובשביל כך אמר להם הקדוש ברוך הוא, יבוא יום, אתם המעצמה, גפרור אני אעשה אתכם. איך יעשה את זה הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו? הוא יביא את נבוכדנצר מלך בבל, והוא יפיל את מצרים, ולא רק שיפיל אותה, אלא יגלה את מצרים ממקומה, ובבל עצמה תשלוט על מצרים. ואין לך ביזיון יותר גדול מזה. כאשר אתה כובש, היום כולם שרים, כובשים את עזה, כובשים את עזה, מספרים לנו סיפורים. אתה יודע מה זה נקרא לכבוש? לכבוש זה לא כשאתה רק השתלטת על השטח ויום למחרת שולחים לך על נתיבות ועל סדרות שולחים לך פצצות. כובש זה אומר שאתה נשאר במקום ואתה שולט. כאשר אתה שולט במקום ויש לך שליטה ואתה מתיישב במקום, זה מראה על הניצחון שלך. וזה כתוב אצלנו בהפטרה. תראו איך הדברים שקורים עם הזמן, איך הכל כתוב לנו בפרשה ובהפטרה. אז כך מובא, כשהקדוש ברוך הוא אומר ירמיהו הנביא, אומר בורא עולם יביא לכם את מלך בבל, את נבוכדנצר מלך בבל, והוא יבוא וישלוט על מצרים, ויעשה אותה שעון, לא יהיה שם כלום ממנה. אותה מצרים המעצמה, שהנביא קורא לה פה עגלה יפהפייה. למה עגלה יפהפייה? אנחנו נראה בעזרת שם בהמשך. אבל הפשטות של הדברים, עגלה יש לה כל מיני, אנחנו פה נמצאים, לא מבינים בענייני העגלות, אבל לך לרפתנים, הרפתנים יגידו לך, זאת יפה, אתה בא לרפת, נראה לך כולם אותו דבר. אבל לא כך, כמו שאנחנו פה בארץ, כשבאים היפנים, הסינים, כל אלה, באים לכותל או משהו, אתה רואה שמה מאות יפנים, מאות, כולם נראים לנו אותו דבר. גם הם כשבאים לפה נראים לנו, הם, אנחנו נראים להם אותו דבר. אבל לא כן, יש הבדל. כמו שהגמרא אומרת בברכות, נחת עמוד א', פרצופיהם שונים. הפרצופים של עם ישראל שונים, דומה לזה בסנדרין, דף למד ח'. הפרצופים שלנו שונים, הדעות שלנו שונות. ולכן אומר, אומר הנביא, אותה מצרים שהייתה עגלה יפהפייה, זה דמות למעצמה של מצרים שהייתה במקום הגבוה ביותר. נראה עוד מעט מה שהזוהר מסביר בפרשת ויגש דף ראשיות על זה. אבל פשטות הכתובים, אותה מצרים שהייתה מעצמה של העולם, המלכות החזקה ביותר בכל הבחינות, פתאום מגיע בבל ומגיעה ומחריטה את מצרים, ומצרים לא נשארת ממנה שום דבר והיא גולה. רק אחרי כ-40 שנה מצרים בסוף חזרה לארץ ישראל. ואז הנביא אומר, אתם עם ישראל, אנחנו עם ישראל שנמצאים בגלות, נראה לנו כאילו חס ושלום, כאילו הקדוש ברוך הוא נטש אותנו, אבל אומר הפסוק, כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. הקדוש ברוך הוא לא נטש אותנו. כמו שאלה המצרים, הקדוש ברוך הוא בא והפיל אותם על העונש שהם באו והצרו לעם ישראל, אבל בסוף חזרו. כשעם ישראל יחזור אל עמו ונחלתו, אומר הנביא ירמיה, אז יהיה כתוב, ואתה אל תירא עבדי יעקב, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, וזרעך מארץ שבים. ושב יעקב, ושקט ושאנן, ואין מחרית.
זה אחד המקומות, אחד מהחמש מקומות, מהחמישה מקומות שכתוב בתנך, יעקב מלא בבב. כל המקומות שכתוב בתורה, כתוב יעקב חסר. חוץ מפעם אחת בפרשת בחוקותיי, ועוד ארבעה פעמים בספר ירמיה, וזה אחד הפעמים. כי אליהו הנביא לקח לו את הבב. לקח לו במשכון. לכן כתוב, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. אבל העתיד לבוא, יבוא יעקב אבינו ויחזיר לו את הבב. אז מה? יעקב בגלות היה לו בב. בגאולה לא יהיה לו בב? הרי כל שם של האדם זה מראה על השלמות שלו. ולו כשאתה מחסר לו מהשם שלו, מהאות שלו, אתה מוריד לו. זה אומרים המפרשים, אומרים המקובלים. עשיו יהפך להיות עש, עש יוכלם. קדוש ברוך הוא ייקח לו את הבב, יביא אותו ליעקב בחזרה. זאת אומרת, בהתחלה הבב של יעקב עם אליהו הנביא, אבל לעתיד לבוא, יעקב יישאר מלא בבב רק אחרי שהוא ייקח לו את זה מעשיו. לכן כתוב, ושב יעקב. כך פירשנו, מה זה ושב יעקב? אלא יעקב עצמו מלא בב. הוא ישיב בהתחלה ויחזיר את זה למי? למי שנאמר עליו, וישיב לבבות. לבבות על בנים ולבנים על אבותם, זה אליהו הנביא. הוא משיב לו, אבל מה עם יעקב עצמו? נוריד לו את הבב? לא. אלא ניקח לו את הבב, נחזיר לו אותו לאליהו הנביא. אבל אחר כך בא מפיל את עשיו, עש יוכלם, מעשיו יישאר עש, ויעקב כותב עליו, ושב יעקב ושקט ושענן ומחריד. לכן יש טעם, מתחת לבשב יעקב יש תביר. למה תביר? כי הוא בהתחלה נשבר, שלוקחים לו את האות ואף משמו, אבל אחר כך מחזירים לו אותה. לכן, ההפטרה שלנו יש בה מעניין של הפרשה שלנו. כמו שבפרשה אנחנו קוראים על העניין של מפלת מצרים, אותו דבר בהפטרה שלנו אנחנו קוראים על מפלת מצרים. וסיום ההפטרה, סיום ההפטרה זה ההבטחה על הניצחון של העם ישראל, על הניצחון, על הנצחיות של העם ישראל, ואתה אל תירא עבדי יעקב. על זה הרי חיבר לנו הגאון רבי יוסף חיים את הפיוט שאנחנו משוררים בכל מוצאי שבת. אמר אדוני ליעקב, אל תירא עבדי יעקב, זה לפי סדר אלפא בטא. אמר אדוני ליעקב, אל תירא עבדי יעקב, בחר אדוני ביעקב, אל תירא עבדי יעקב. מאיפה זה לקוח? מההפטרה שלנו, זה כתוב גם בישעיה, גם ירמיה בעוד מקום, זה כתוב כמה פעמים בתנך. ואתה אל תירא עבדי יעקב. ואנחנו בעזרת שם נדבר על הנקודה הזו בהמשך השיעור. נראה עכשיו את הביאור של הפסוקים. אז בהתחלה אומר הנביא, הדבר אשר ציווה, הדבר אשר דיבר השם אל ירמיהו הנביא. לבוא נבוכדנצר מלך בבל להכות את ארץ מצרים. פעם נביא כותב נבוכדנצר, פעם הוא קורא לו נבוכדנצר. הסברנו את זה פעם. אז עכשיו, אז בהתחלה חיל מצרים, מה היא עושה? היא טיפול ביד בבל על יד נער פירת במלחמה, ובוטה על קרקמיש, ואחר כך יבוא נבוכדנצר מלך בבל ויקה את מצרים. בשביל מה? לכבוש אותה. עכשיו, דרך המלחמה, כשאתה בא יוצא להילחם, איך אתה יוצא להילחם? יש לך עיר גדולה, היא עיר הבירה. ומתחתיה יש לנו ערים קטנות, יישובים, כפרים. כשאתה מתחיל להילחם, איפה אתה בא? אתה בהתחלה בא לעיר הגדולה? או קודם כל אתה עושה, אתה מטהר את השטח מסביב, ואחר כך, הרי שהחרטת את היישובים מסביב, אז אתה נכנס אחר כך להילחם בחאן יונס. קודם כל מטהר את צפון הרצועה, ואחר כך ניכנס לחאן יונס לדרום הרצועה. אז זה אומר הנביא, תראו. אומר הנביא, הגידו במצרים, והשמיעו במגדול, והשמיעו בנוף ובתח פנחס, אמרו יתייצא ואכן לחייך אל החרב סביביך. הגידו במצרים, קודם כל תבוא ותגיד במצרים, בעיר, בכפרים של מצרים, בכל מסביב, תגיד להם שעכשיו מלך בבל הולך לבוא ולהילחם איתכם, ואתם לא תוכלו, כל המעצמה הזו לא יישאר מן הפירור. בי לכך, אומר להם הקדוש ברוך הוא, נכון, מגיע לכם עונש, אבל תדעו, תשסו את הרגליים, מי שיברח, ינצל. כמו היה בשואה, בהונגריה, השואה לא תקום פעמיים צרה, הגיעה לשם 4 שנים אחרי שפרצה המלחמה. כך מספר הגאון מאונגבר,
בעל המשנה הלכות בספר שלו, בעריכות. הוא אומר, היו באו אצלנו אנשים, עודים מוצלים מאש להונגריה, וסיפרו לנו שהרגו להם את... אומר, ולא האמנו שהרגו להם את המשפחות. אומר, המשכנו הכל רגיל, לגלגל את הקוגל ולעשות את ה... את ה... אוכל של שבת, אומר, הכל רגיל. אומר, עד שבא קורת בר מינן והרג את כל יהודי, רוב יהודי הונגריה, השם ישמו. מורבי סיפר לי, סיפור, זה לא כתוב בספרים, תשמעו. אומר, בשנות ה-70, 75, אומר, היה איזה זקן אחד, הוא סיפר לו, תראה מה זה סיפור נורא ביום. אומר, הוא קראו לו ברוך פרידמן. מעולם אני לא סיפרתי את זה. עכשיו, פעם ראשונה אני מספר לכם. ברוך פרידמן הזה, הוא היה ניצול שואה, והיה 4 פעמים בגטאו, בבוכנוולד הוא היה, והיה בטרבלינקה, היה ב4 מקומות של המשרפות של השואה, 4 מקומות, עבר כל מדורי גיהנום, הוא היה מגרמניה. באלה ימים זכה והתחתן. אבל התחתן, אז אתם יודעים איך הם מתחתנים. כל מי שמצאת, היית מתחתן איתה. מי שזה, לא משנה מי. הם מצא את מרים מקזה, מרוקאית. משלנו, דיאלנה, לקחה אותה, התחתן איתה. היא הייתה מקזבלנקה, מדר אל בדו. התחתנו ביחד, מצא מין את מינו. מסכנים, לא היה להם ילדים. היה להם הרבה, היו עשירים, אבל הקדוש ברוך הוא זימן להם כך. הם היו בארגנטינה. אחר כך הגלו לארגנטינה. אז הוא סיפר לו סיפור נורא. אומר, תראה, בשנת 75 לערך, הוא איבד את כל המשפחה שלו. ברוך פרידמן, כל המשפחה שלו איבד. הורים, משפחה, קרובים, הוא נשאר עוד מוצל מאש. והתחתן. לימים, תראה, אז הם היו שומרים שבת, היו שומרי מסורת, ורצה אחרי שנים, בשנות ה-75, הוא אמר, אני רוצה ללכת לעיירה איפה שאני באתי, איפה שנולדתי. ואיפה הוא נולד? הוא נולד מעיירת קרקוב. קרקוב, בפולין. זה אחד המקומות שאני רוצה לבוא לשם. אף פעם לא הייתי שם. אני מאוד רוצה לבוא לשם. למה? המגלה העמוקות היה שם. רבי יואל סירקיש היה שם. גדולי העולם שם נמצאים בבית העלמין הזה. והנה, אמנו, ניקח אותנו יום אחד. תארגן מטוס, ניסע כולנו בעזרת השם. זה זכות לחונן עפרות הקדושים האלה שאנחנו כל היום לומדים את התורה שלהם. והנה, היה ברוך פרידמן הזה, זכרונו לברכה, נפטר לפני 5 שנים. לקח, תבוא איתנו, איך יסתדרו בעדיך רבי שמעון פה? יום אחד יבוא אליך חכם סלמן, יגיד לך אחר כך בחלום, לא רק ירבו גויים, למה הלכת? איך תעשה? טוב, והנה היה ברוך פרידמן הזה, מגיע שם לקרקוב עם אשתו, והוא אומר לה, פה נולדתי, שם נולדתי, פה כך היה, שם כך היה, מתחיל לספר להם. ואז הוא ואשתו, אומר לה, אני רוצה לבוא לבית הכנסת. מגיע לבית הכנסת הגדולה, עומדת על תילה. והוא, והנה היה שם שני בחורים. אומר להם, אני מרגיש צורך להגיד קדיש. לעילו נשמת ההורים, לעילו נשמת הדודים, לעילו נשמת המשפחה, לעילו נשמת החברים. הם היו חבדניקים שבאו שמה, אמרו לו, מה קדיש? קדיש צריך שיהיה 10. אם אין 10, אנחנו לא יכולים להגיד קדיש. כשאתה תתחיל להגיד קדיש, אנחנו יוצאים החוצה. אנחנו לא שותפים לדבר עבירה. מורבי אמר לי ששמע מהרב שרעבי שאם יש מקרה ואפילו אחד אומר קדיש, הוא אומר יכול גם לענות אמן, זה לא אמן לבטלה, למה? אין שם שם הוויה, לא מזכירים שם, לא ניכנס עכשיו, יש בזה פלפול הלכתי. בקיצור, ככה היה, הם לא ידיעו הרב שרעבי מה זה, הם לא הכירו. אמרו אנחנו ככה, אנחנו יוצאים. באו לצאת, באה מרים, אשתו, אומרת להם, תראו, בעלי עבר כל מוראות השואה. 4 פעמים תראה את הגיהנום מול העיניים. ונשאר עוד מוצל מאש. אני יודע, את ההלכה, צריך להגיד קדיש, צריך שיהיה 10. אבל מה לעשה? הוא רוצה להגיד קדיש. הוא לא ראה הרבה זמן, אף שאנחנו גרים, אין לנו יהודים. ראה פה 2 יהודים, ראה בית הכנסת, צף לו כל מה שהוא ראה בשואה. הוא רוצה עכשיו לבוא ולהגיד קדיש. לא נשמתם. הוא מרגיש צורך נפשי. אל תעשו לו את זה. אמרו לה, בסדר, אנחנו נשארים, אבל אמן לא נגיד, למה היא אמן יתומה, אמן לבטלה, אנחנו לא אומרים. אמרה, בסדר, אל תגידו, אבל שהוא יצא. רבותיי, מעשה מפי בעל המעשה, ממקור ראשון אני אומר לכם. הוא אומר, תראה, הוא התחיל להגיד,
רבי חנניה בן עקשיא אומר, התחיל להגיד רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה קדוש ברוך הוא לזכות, צה לא גרסא דינקותא, זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה המצוות, שנאמר השם חמץ מצווה, הגדיל תורה ויאדיר, איך שמר ויאדיר. בא אומר, בא להגיד התגדל, אומר אוטובוסים של אנשים, אנחנו רואים יורדים, וישר כולם נתעפים לבית הכנסת, ראינו בעיניים שלנו, אומרים אותם שני חסידי חב"ד, ראינו, לא מדומיינים, ראינו בעיניים, איך שהוא אמר, שמהרבה כל בית הכנסת היה מלא אנשים. הוא אומר, איך שאמר, עושה שלום במרומיו, אמר זה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן, ענו אמן, אמר השכבה, באותו שנייה אומר יצאו. אומר, אנחנו מסתכלים, רואים לא אוטובוסים, ולא אנשים. הוא אומר, היינו מאות נשמות שנקברו, שלא היה מי שיגיד עליהם קדיש, מקרקוב, והוא בא ואמר עליהם קדיש. למעשה, מקור ראשון אני מספר לכם. תראה מה זה. זה אומר לך הנביא, תשמע, אגידו במצרים, ואשמיעו במגדול, ואשמיעו בנוף ופתח פנחס, אמרו יתייצא באכן לך, כי החלה החרב זה מביך. זה המלחמה. מלחמה, אתה בא בהתחלה על הכפרים, ואחר כך אתה בא למקומות הגדולים. אבל זה מה שהיה פה. קודם כל הוא אומר להם, אני מגיע למצרים, המקום הקטן, אבל אחר כך הוא אומר, אשמיעו בעיירות הגדולות, נוף ותחפנחס, שזה העיירות הגדולות. אנחנו בדרך לשם, אנחנו אוטוטו הולכים להגיע לשם. ואז הוא אומר, וכך כותב הרב הקדוש, התולדות, בעל התולדות יעקב יוסף, הרב הקדוש מפולנה, היה כהן, דחינו להיות על הציון שלו. אומר הרב הקדוש מפולנה, אומר, דע לך שכשהקדוש ברוך הוא בא להילחם, אומר הנביא למצרים, תכינו את עצמכם למלחמה לפני שיבוא נבוכדנצר, כי אחרי שנבוכדנצר יבוא, לא יהיה לכם תקומה, לא תוכלו להישאר שם. אומר, ולא כמעשה בשר ודם, אם בא לנקום ממנו, נוקם ממנו בסתר. לא, הקדוש ברוך הוא מודיע להם, תדעו לכם, אתם הולכים ליפול, הולכת להיות מלחמה. אומר, אבל מעשה הקדוש ברוך הוא לא כן. וגם יגיד להם הנביא, אתם לא תגידו שפתאום בא עליכם במקרה, פתאום, שמחת תורה, נפלו. לא, אדוני, היה מודיעית, היה מלל, היה פה, היה שם. היה התראות, תצפיתניות, התריעו, אמרו, שעה לפני היו ערבים, מחסידי אומות העולם צריך לקרוא להם, או בכלל חסידי אומות העולם, שהתקשרו למי שהתקשרו, אמרו להם, תדעו לכם, עוד שעה הולכת לפרוץ מלחמה, תיזהרו. אבל אנשים ישבו, המשיכו לישון, אמרו, בשמונה וחצי בבוקר אנחנו נשב. אומר עברת תולדות, אומר, אגידו במצרים ואשמיעו במגדול. כשהקדוש ברוך הוא הולך לבוא לתת מכה בר מינן, הוא בדרך כלל מעיר ומעורר את הבן אדם בדברים קטנים, שלא יבוא ויתלה אותם במקרה. אל תגיד פתאום זה קרה, לא פתאום, אלא הכל זה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הוא זה שגרם לכך. הרי זה מה אומר הנביא, שמעו איזה מוסר. מדוע נסחף אביריך, לא עמד השם, לא עמד כהשם הדפו. הפשטות של הכתובים, זה הכוונה, מה זה נסחף? כמו בזה, בר מינן, הוא נסחף בים. מה זה נסחף? שנשטף. אז הנביא אומר, מדוע נסחף אביריך? הרי מצרים הייתה מעצמה, היה שם גיבורים, גיבורי האומה של המצרים, איך הם נסחפו, איך הם נשטפו, כמו נהר בא ושטף אותם. לא עמד כי השם הדפו. אז מדרש תנחומה כותב על ההפטרה, וכבר אמרתי את זה אולי כבר מאות פעמים, שכל ההפטרה תראה בחזל, אם במדרש רבה, אם במדרש תנחומה, אם במדרש פתרון תורה, אם במדרש הגדול, אם זה בזוהר של אותה פרשה, תמיד תמצא שידרשו לך את הפסוקים של ההפטרה בתוך הפרשה, וזה פלא פלאות, זה פלא. אז הנה תראו מה כותב התנחומה על הפרשה שלנו. אומר התנחומה, מה זה, מדוע נסחף אביריך, לא עמד כי השם הדפו. אומר מדרש תנחומה כך,
אומר שהקדוש ברוך הוא רוצה לפרוע מאומות העולם, בהתחלה הוא פורע מהשר שלהם למעלה, ורק אחרי שפורע מהשר שלהם למעלה, אחר כך הוא בא על השר שלהם למטה. וזה הזוהר כותב שמה בפרשת בשלח. הזוהר כותב בדפים ממחת, ממתת ונון, כל השלושת הדפים האלה. הזוהר כותב שמה על הפסוק, ויסר את אופן מרכבותיו. שואל הזוהר שם, למה אופן? אופן לשון יחיד, מרכבותיו לשון רבים. אז תחליט. או תגיד אופנים מרכבותיו, מרכבות ראש, תגיד אופן מרכבה. למה אופן לשון יחיד, מרכבותיו לשון רבים? למה זה כך? אומר בשמעון בר יוחאי, אומר דעה לך, כשהקדוש ברוך הוא בא להילחם עם המצרים, עם המצרים, הלא היה הוא הסמכמם, המחש, הוא היה הרי שולט. מי זה הפרעו? יש פרעו תחתון, יש פרעו עליון. בהתחלה בא הקדוש ברוך הוא בשביל להפיל את הפרעו התחתון, בא קודם כל לפרעו שם. הזוהר כותב בבוא דף למד דלת שמשה רבנו פחד לבוא להילחם עם, עם פרעו. הוא אומר, איך אני יכול להילחם איתו? כי פה המלחמה זה מלחמה שם. אתה רוצה להילחם בעזה, צריך להילחם בעזה למעלה. בסמכמם שלהם של מעלה. סינואר פה, יש לו סינואר למעלה. ולכן כשאנחנו, אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון בר יוחאי, שבורא העולם בא להילחם עם המצרים, קודם כל ויסר השם הוויה את אופן. אופן, מי זה האופן הזה? זה הסמכמם עצמו. ומרכבותיו זה כל חילות פרעה, כל מרכבות הטומאה שהיו פה למטה, שהיו מסובבים והוא נמשכים אחריו, רק אחרי האופן אז מרכבותיו. וזה רמוז פה בפסוק שלנו, מדוע נסחף אביריך. מי זה אביר? מה זה אביר? חזק, גדול. מה אומר הנביא? מדוע נסחף אביריך? איך יכול להיות? אתם המעצמה הגדולה, הרי המעצמה שלכם לא התחילה פה, התחילה שם, והנה נסחף אביריך. השתבח שם הקדוש ברוך הוא, לקח את האביר שלמעלה. והוא הזוהר כותב שלא רק הוא היה, היה לבדו, אלא אחרי שהסמכמם בא ונפל, אז השאר אלה שקשורים למצרים למעלה בעולמות העליונים בכוחות הטומאה, הם רצו לבוא ולעזור, וגם אותם הקדוש ברוך הוא הסיר. לכן אמר, מדוע נסחף אביריך, אומר המדרש תנחומה, זה השר שלהם. שמה עשה לו הקדוש ברוך הוא? איך הקה אותו? הרי הסמכמם הוא הנחש, והנחש, כשדיבר לשון הרע, כשדיבר רכילות, מה הקדוש ברוך הוא עשה לו? היתרון בעל הלשון, כמו שכתוב בתענית דף ח', דומה לזה בערכים תתבר. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? הנחש, איך הוא? כל הדמות שלו נראית כולה כמו צרעת, הקדוש ברוך הוא הלקה אותו. בעלו, הספחת, איך נקראת? מין צרעת. ספחת, נכון? כמו קשים גרים לישראל, כספחת, כמו שכתוב ביבמות ממזיים. הלכן אומר הנביא, מדוע נסחף אביריך? מה זה נסחף? אומר התנחום, הלשון ספחת, ואין נסחף אל הצרעת שנאמר, סעד או ספחת. אז הקדש ברוך הוא, מה הקה את פרעו למעלה בעולמות העליונים, את האביר שלו? מדוע נסחף אביריך? הקדש ברוך הוא הלכה אותו בצרעת, ואחר כך פרע ממנו, למה? כי השם עדפו. אז ביארנו את זה, מתוק מדבש בסיעת הדשמיה. הסברנו את זה כך. הרי בנו ארי כותב שפרעו היה מהאחוריים של הקדושה, ומשה היה מהפנים של הקדושה. אומר בנו ארי בשער מאמרי רשב"י בפרשת תצווה, שמשה רבנו ניצוצות קודש שלו היו תמונים אצל פרעו. לא סתם משה רבנו בא וגדל בבית של פרעו, כי יש שם ניצוצות קודש שלו תמונים שם, והוא צריך לבוא ולהוציא אותם, כמו שדיברנו בשיעור על הפרשה. ואי לכך, אצל משה רבנו מה ראינו בפרשת שמות? שמה הקדוש ברוך הוא הלקה אותו? בצרה הדווקא. ואת פרעו מה הקדוש ברוך הוא הלקה? גם בצרעת, לכן הוא היה צריך לשחוט 150 בבוקר, 150 בערב, כמו שכתוב מדרש רבה פרשת שמות, פרשה א' למד דלת. למה? למה שניהם לקו בצרעת? כי פרעו ומשה היו, זה היה מבחינת הפנים שבקדושה, וזה היה מבחינת האחוריים שבקדושה. היה ביניהם קשר. והרי מלכות מצרים, אומר מדרש רבה בפרשת וארא, וזה כתוב מפורש בפסוק שלנו,
בפסוק חף, עוד מעט נגיע, בפסוק חף ב', עוד מעט נגיע לזה, קולה כנחש ילך, שמלכות מצרים נמשלה לנחש. כי כל מה שעם ישראל נפל למצרים, בגלל נחש הקדמוני, בגלל חטא אדם הראשון, ולכן הם צריכים ללקט את כל הניצוצות קודש שנפלו שם. בזה ביארנו, לכן אומר הנביא, מדוע נסחף אביריך? למה הבירים האלה, פרעו, משה רבנו, למה הם באו ולקו בצרעת? אתה יודע למה? כי השם הדפו. אבל אפשר להסביר פה עוד דבר נפלא מאוד. בדרך כלל, כשיוצאים לקרב, יוצאים למלחמה, מלחמה לא לוקחת יום, אבל לא לוקחת יומיים. מדברים איתך כבר, אחרי 103 ימים, מדברים איתך כמעט על עוד שנה, כבר מדברים איתך. מלחמה לוקחת, שבועות, ימים. וישתבח שמו, אומר הנביא, כשאתם מצרים, בורא עולם יכה אתכם, זה לא יהיה במהלך של שבועות. יש לנו פעם ראשונה, איך הם אומרים שמה? פעימה? אני לא יודע איך אומרים את זה. בקיצור, הם אומרים, הללו אומרים, הללו אומרים. פעם ראשונה, אחר כך יש לנו את החלק השני של המלחמה, הרי זה יש לנו את החלק השלישי של המלחמה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא פעם ראשונה ושנייה ושלישית. באותו רגע, בפעם אחת תכה אותו, באותו רגע שעם ישראל, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא ירצה להלקוט אתכם את המצרים, זה לא יהיה בפעימות, בפעם אחת. אתה יודע למה? כי השם הדפו. איפה זה כתוב? פסוק שלנו. מדוע נסחף אביריך לא עמד? הרי עמידה איפה היינו? רגלנו, עומדות היו רגלנו. לגבי המלחמה הגמרא דרשה את זה. לא עמד. מדוע נסחף אביריך במלחמה? לא עמד אפילו ברגע אחד. ביום אחד, יאללה, נכנסו דבש בו הכרתו. אתה יודע למה? כי השם הדפו. אז הניצחון לא היה צריך בו הפסקת אש, לא היה צריך העברה של השבויים, לא היה צריך להעביר צלב אדום, אלא השתבח שמו, מיד הקדוש ברוך הוא בא והכה אותם. אתה יודע למה? כי השם הדפו, לכן הוא לא עמד אפילו רגע אחד. חשבתי עוד להסביר, אלו, מה זה הדפו? הדפו. מצינו הדפו אחזה בהוד יופיה, בברכות דף י' עמוד ב', שם אצל גחזי. הוד, זה רומז לתוקף הדין. למה? בספירות אתם יודעים איך זה הולך, נכון? חסד, זה ימין, גבורה, שמאל. מה הולך באמצע? תפארת. אחרי זה שוב, זה חוזר עוד הפעם. אחרי זה נצח, שוב בימין. אחרי זה הוד, בשמאל. מה באמצע? יבוא היסוד, ככה זה הולך. אז ההוד איפה נמצא? מול הגבורה, נכון? הגבורה זה גבורה, כולם מבינים גבורה, אבל הוד זה תוקף הדינים, תוקף הדינים. אומר הנביא, מדוע נסחף אביריך לא עמד, אתה יודע למה? כי ההוויה הדפו, הקדוש ברוך הוא מה עשה? תוקף הדינים, הדפו, לשון הוד יופיה, עשה לו מידת הדין חזקה שהוא לא יוכל לשלוט. וזה מפיל אותו חזק, זאת אומרת, לא רק שאנחנו מנצחים את האויבים, לא רק הניצחון, ניצחון מוחץ. היום אומרים לך, אנחנו נמשיך להילחם, עד הניצחון המוחץ. תגידו על איזה ניצחון אתם מדברים, כשאלפים מהחיילים פצועים. כשאתה מדבר על אלפים פצועים מהמלחמה, עוד קודם שנכנסו, רק משמחת תורה, מהיום הראשון כמה נפצעו. איזה ניצחון אתה מדבר כשבר מינן אלפים נהרגו, בר מינן קרוב ל-2000, הגענו קרוב ל-2000 איש נהרגו. מדברים איתך. לפני המלחמה, לפני שמחת תורה, לפני הטיברון הקרקעי, אחרי הטיברון הקרקעי, מה אנחנו משחקים בלגו? זה הנשמות שלנו. אתם יודעים כבר לכמה בתים, אני הקטן, הלכתי לבתים של ההורים, שהילדים שלהם שיקלו אותם מרמינן במלחמה, השם ישמו. ואנחנו הולכים ושעננים ושקטים ונראה לנו שהכל בסדר כי בירושלים אין הזעקות ואפילו במוסיוף היינו פה בערבית לפני כמה שבתות מתי היה לפני חודש היה הזעקה כולם נשארו למה משה אמר פה לא נופל במוסיוף אז כולם נשארו בתפילה ואין פחד ואין מורה ואין כלום צריכים שיהיה לנו יראת שמיים וצריך שיהיה לנו אכפתיות ורגישות
מהסובב שלנו. לכן אמר, מדוע נסחף אביריך לא עמד, כי השם עדפו. אחר כך אמר, הרבה כושל, גם נפל איש אל רעהו. אז כשהקדוש ברוך הוא הדף את המצרים, כשהבבלים הגיעו, מה הוא עשה להם? יקבץ איש אל רעהו, החיילות, הרבה להם מכשולים, כן? זה כמו מטענים, כל מיני מטענים בדרך. וגם נפל איש אל רעהו, נפל לשון התקבצות, התקבצות של כל החיילות שנוספו למצרים ללחום בבבל. מה אמרו? ויאמרו קומה ונשובה אל עמנו ואל ארץ מולדתנו מפני חרב היונה. מה זה מפני חרב היונה? כמה פירושים. אבל תרגום כותב, פני חרב היונה, יונה מלשון יין. ורשי נוח לא לפרש כך. אז אומר שנבוכדנצר היא רוויה בדם כמו שיקור שרווי ביין. אז כל כך היא תבוא ותילחם בהם עד שהם גם בזה יבואו ויקו אותם. אחר כך מה כתב? קראו שם פרעו מלך מצרים, שעום העביר המועד. נבוכדנצר והצבא שלו הבינו וידעו מהנבואה הזו, אז הם מבינים שהם כבר הולכים להחריט את כל המצרים ולא יישאר מהם עד אחד. אז תבין מה זה, אותה מלכות המעצמה הגדולה לא נשאר ממנה כלום. אז הוא התחיל ללגלג, הוא והצבא שלו התחילו ללגלג, זה כמו החיזבאללה עומד, נסראללה עם מחשמו, ועומד, אנחנו בניצחון, אתה מבין? והוא שמה בקטר אומר, אנחנו בניצחון, וכולם אומרים שהם בניצחון, גם פה בארץ אומרים שבניצחון. אם הייתם בניצחון, ביום הראשון הייתם מחלעים שמה 100,000 בפעם אחת. זה אולי היה התחילה של מלחמה, אבל מה נעשה? מה נעשה? בעמונות הרבים. הזוהר מדבר על זה, נקווה שנגיע לזה עוד רגע. הזוהר במדבר, בדף קי"ט כותב שאנחנו זה הראש ואומות העולם זה הזנב, כי הספירות הן 10. אנחנו עם ישראל יונקים מכל 9, כי אנחנו בראש. הם הזנב ולא סתם זנב, זנב הנחש. תכף תראו, יש על זה הבן הארי בעץ חיים בשער למדהם, דבר מזה. אולי בוא נראה אם נספיק. אומר, קראו שם פרעו מלך מצרים שעון. מה זה שעון? רעש חזק. העביר המועד. למה? מצרים ובבל קבעו זמן של מלחמה. יש זמן? מתחילים את המלחמה. אומר, בסדר, בוא נצא להילחם. אבל כשמצרים מבינים את המעצמה הגדולה שבבל הולכת לבוא נבוכדנצר, איך אנחנו יכולים לבוא להילחם איתם? אמרו להם, לא עכשיו. תבואו עוד חודש, נחכה שהחות'ים מתימון יבואו יעזרו לנו, חכו קצת, נאגור עוד נשק, ארצות הברית תביא לנו עוד קצת, ואלה יביאו לנו, ואלה יביאו לנו, וככה נצא להילחם. אז אומר להם, היי אני לא יעזור לכם, אומר הקדוש ברוך הוא, גם אם אתם תרצו לדחות את הזמן בעוד שבוע, בעוד חודש, בעוד חודשיים, לא יעזור לכם כל החימוש שלכם. היי אני זה לשון שבועה. חי אני נאום השם, נאום המלך השם צבאות שמו. שמלכי האדמה אומרים משהו, חוזרים הדיבור שלהם. אלא מה? כי כתבו בהרים וכחרמל בים, כמו הר תבו שהוא קבוע בהר, שמה לפני טבריה. והכרמל בים, הכרמל זה שמה, בחיפה. בחיפה. אז הוא אומר, כמו אלה, זה לא זז ממקומו, והכרמל לא זז ממקומו בים. כך גם כן השתבח שמו, לא יזוז ממקומי מה שאמרתם, נבוכדנצר יבוא וילחם איתכם, ולא ישאר ממכם כלום. ואז אומר הנביא, כלי גולה, כלי גולה, סילך, יושבת בת מצרים, כשאדם הולך לגלות, לוקח איתו בגדים, אדם יודע, הוא הולך לגלות, שובים אותו בשבי, בר מינן אומר להם, חכו, תנו לי שיהיה לי קצת בגדים, אפילו אם בשבי, לכל הפחות שיהיה לי את הבגדים שאני רגיל אליהם, את המטעמים שאני רגיל, את התרופות שאני צריך, את מה את הדברים האלה? כלי גולה עשי לך יושבת בת מצרים. את בת מצרים עכשיו יושבת פה, הולכת עוד רגע לגלות, תתחילי לארגן את המזוודה, כי עוד רגע מתחילים לבוא ולהגלות אותך. ואל תחשבי שזה יהיה איזה רגע, אלא יושבת בת מצרים, אל תחשבי שאת יושבת שעננה ושקטה בארץ שלך, כי נוף לשמה תהיה. נוף
היא הייתה עיר מפוארת במצרים, במשוכללת בקדמה הכי גדולה של אותם הזמנים. במצרים, לא כתוב איפה, במצרים, אחד המקומות. בהמשך הנביא גם אומר על אלכסנדריה. אבל אומר בהתחלה על נוף, אומר לה תדעי לך, את העיר הזו, העיר נוף, בסוף כולך, כמה את אבירה וגדולה, כולך תהיה לשמה. מה זה שמה? שממה תהיה. וניצאתה מעין יושב, היא תהיה ריקה ושוממה, אדם לא יישאר שם. ואז אומר הנביא, תשמעו איזה פש, איזה מדברים. עגלה יפפייה מצרים, כרץ מצפון באהבה. פשט הכתובים, עגלה יפפייה, מלכות מצרים, שינים שלה לעגלה, שהיא יפה. יבוא עליה קרץ, מה זה קרץ? גמרא אומרת ותמיד ביומה, דף למד בית עמוד בית למטה, קרץ לשון קריטה, כמו כתוב שמה, תמיד ששחר בא לו כהן גדול הוא קרצו. מה זה קרצו? אומרת הגמרא, קרצו הכוונה שחתו הרגו. אומרת הגמרא, מאיפה למדנו? קדם תרגם רבי יוסף, קרץ מצפון בבא. תבוא מצרים ועם העצמה אדירה, פתאום יבואו שם בבל שהם באים מהצפון, ומה הם עושים? ויבוא קרץ מצפון. יבוא הקורט, זה נבוכדנצר מלך בבל, יבוא מצפון בהורג. למה אמר פעמיים? למה אמר פעמיים? אלא להורות על החוזק שלהם, לחזק ולומר שבוודאי יבוא. כשאתה אומר דבר בכפלות, אתה רוצה לחזק את העניין. כך כתוב בגמרא, במסכת יומא, דף למד בית עמוד בית, ככה היא מסבירה את הפסוק. הרד"ק אומר, דוד קמחי כותב, מה זה יפה פייה? הוא אומר, יש לנו הרבה דברים כאלה בתנ"ך. כמו, הבוז לגאי יונים. לגאי יונים זה שתי מילים שהם, השורש שלהם מילה אחת. אותו דבר יש לך גם כן, אומר, מביא לך את הפסוק שמה, גם כן, קרא, עגלה, יפפייה, הוא מביא לך, פקח, כוח. זה בישעיהו, פרק סמך א'. אותו דבר מביא לך, והוא ינהגנו על מות. מה זה על מות? על מוות. אז זה דבר אחד, על מות. אומר, כל המילים האלה עניינם אחד. אותו דבר, יפפייה. ולמה מדימה את מצרים לעגלה יפפייה? לרוב היופי שהיה במצרים והדשן שהיה בתוכה. תראה, מצרים לא סתם הייתה עיר. קדוש ברוך הוא כשהגלה את יוסף, את יעקב למצרים, לא סתם הביא אותם לשם. ארץ מצרים הייתה ארץ יפה. ארץ גושן, כמו שפרעה אומר שם, תביא את הבני, את המשפחה שלך לפה, בכל טוב מצרים, כל מה שיש במצרים. מצרים הייתה מקום דשן, מקום רווח, מקום נפלא היה בשביל עם ישראל. גם שהקדוש ברוך הוא מגלה מלגיע, המלבים כותב דבר יפה. המלבים אומר, למה קינה את מצרים לעגלה יפפייה? אומר, הרי המצרים הם היו חזקים בעבודה זרה. ומה? כל פעם יש להם אלוה אחר. פעם האלוה שלהם, הנילוס. פעם האלוה שלהם, זה פרעו. אומר, פעם, אומר, באותה תקופה, הייתה, האלוה שלהם היה השור. השור הוא היה. לכן תראו בפסיקתא, כתוב, גם מדרש רבה בפרשת חוקת. גם רבנו בחי כותב את זה. ויקחו אליך הפרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה לעולה. הרי כל הגלויות נמצאו שם. ויקחו אליך הפרה, מי זאת הפרה? זאתי מצרים שנאמר עליה, עגלה יפפייה. ככה מדרש כותב שם. אז המלבים כותב שמצרים היו מכבדים ומעריצים את השור כאלוה שלהם. והוא, איפה עמד האלוה שלהם? השור הזה, השור הזה היה עומד בנוף, בעיר הגדולה. וכשנוף חרב, כשהבבלים הכסדיים באו והחריבו את מצרים, אז כשחרב נוף, מה עשו הכסדיים? קודם כל לקחו את אותה עגלה, את אותו השור, והמיתו אותו. לכן אומר מצרים, לכן אומר הנביא, עגלה יפפייה מצרים. הוא ממשיל את המצרים לעגלה יפפייה, כי זה העגל שעבדו לו, שכשהם עבדו הם לא בחרו סתם משהו, אלא בחרו את היפה מאוד. זה הפשט. אבל הזוהר הקדוש כותב בפרשת ויגש, בדף רש יוד עמוד ב', תשמעו מה אומר הזוהר הקדוש,
שמלכות מצרים הייתה נמשלת לעגלה יפהפייה. למה? כי מלכות מצרים הייתה מלכות יפה מאוד. ומה הסוד של העגלה הזו? סוד של העגלה הזו, אומר בשמעון, זה שהעם ישראל היו שקועים במצרים 210 שנים כמניין רדו שנים היו שם. ובכל אותם הזמנים עם ישראל היה נמצא במצרים בשפל המדרגה. אבל השתבח שמו, אומר בשמעון, בא משה רבנו ואומר לעם ישראל, מגיע הזמן שאתם תצאו ממשלת מצרים. ולא רק שאנחנו נצא ממצרים, אלא שאנחנו נמשול במצרים. ומה הראיה? אומר הזוהר הקדוש, תראה מה כתוב שם פרשת ויגש פרק ממה. מה אומר להם פרעה? אומר להם פרעה, ואתה צובת זאת עשו, קחו לכם מארץ מצרים עגלות לטפכם ולנשכם, ומסתם את אביכם ובתם, ועיניכם אל תחוס על כליכם, כי טוב כל ארץ מצרים לכם הוא, ויעשו כן בני ישראל, ויתן להם ספר עגלות על פי פרעה, ויתן להם צידה לדרך. אומר הזוהר הקדוש, כאן רמז להם, שאפילו שאתם תהיו תחת השעיבוד במצרים, אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא יבוא ויוציא אתכם, לא יעזור למצרים שום דבר. אלא, מי זה המצרים? אלו העגלות. אז מה אתם תעשו? קחו לכם ארץ מצרים עגלות, כי עגלה יפהפייה מזאת מצרים, ואתם עתידים ביציאת מצרים למשול על המצרים. אז כבר פרעה נצנץ בו העניין הזה שהקדוש ברוך הוא הולך להוציא את עם ישראל, ולכן אמר להם, קחו לכם עגלות. אומר רבי שמעון, ואתם חושבים שפרעה ידע להגיד את זה? אומר לו, כן. אלא תחילה יוסף הצדיק בא לפרעה ואמר לו, תן לי רשות לקחת עגלות להוציא את עם ישראל. למה? כי יוסף רוצה להגיד להם, תדעו שיבוא הזמן, אפילו שאתם יורדים ועוזבים את ארץ הקודש, באים לגלות, אף על פי כן, יבוא היום, ועם העגלות אתם תצאו. ולא סתם יוסף הצדיק ששלח עגלות ליעקב, יעקב התנחם. למה הוא התנחם? והארת העגלות? מה קרה שמה? למה התנחם? הוא התנחם בגלל שהוא הבין שאף על פי שאני צריך לעזוב את ארץ ישראל, אף על פי שאני צריך להגיע למצרים, בכל זאת עתידים עם ישראל לצאת משם. וזה אומר עגלה יפהפייה. אבל אני הסברתי לפי מה שאמרנו שרבנו ארי כתב שפרעה היה ניצוצות קודש. אז אם היה ניצוצות קודש, לכן הוא אומר, ולכן הוא אומר, לכו זבחו לאלוהיכם, לכן אומר פרעה, אומר פרעה, תיקחו עגלות, למה? כי אתם עתידים לשלוט על המצרים, גם ביציאת מצרים, שעשו להם כמצולה שאין בה דגן, כמצולה שאין בה דגים, וכמצודה שאין בה דגן, כמו שכתוב בברכות ת' עמוד ב' ופסחים קופי ת' עמוד א', אומר הוא, לכן זה ביזת מצרים. ומה היה בביזת הים? גדול ביזת הים, יותר מביזת מצרים. לפי זה מובן, למה מחילת כותב שכשיצאו עם ישראל ממצרים ובאו לקריעת ים סוף, ביצחק, זה שמח אותנו. אבל אני בדיוק מסיים. אז אומר, כשבאו למצרים, כשיצאו עם ישראל ממצרים, מה כתוב שמה? וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, טעם עליון, וירא ישראל את היד הגדולה. אומר הזוהר הקדוש, אומר מדרש כותב, מדרש רבה אומר, מלמד, מחילתה, כתוב במחילתה, מלמד שכל אחד ראה את המסרי שלו, ששעיבד אותו בבניין, ששעיבד אותו בשדות, שנתן לו מלכות, כל אחד זימן לו הקדוש ברוך הוא לראות את הבשרי שלו. מה העניין בזה? למה? אז המפרשים ביארו כל אחד לפי דרכו. לפי מה שאמרנו, הסברנו את זה אף לבפלא. הקדוש ברוך הוא בא ואמר להם פה, עגלה יפהפייה מצרים, אתם כל אחד ואחד מכם עתיד לשלוט במצרים. וברגע שאתם עתידים לשלוט במצרים, אז כל אחד מכם מה יעשה? יבוא איך תהיה השליטה. ברגע שיצאנו מצרים, איזה ממשלה קיבלנו? אבל נכון, וישאילום, ולקחו מהם כסף וזהב.
בזה שכל אחד לקח את את כלבו, כמו שכתוב במחילתה, והלקה את המצרי שלו, כמו שהחכם עובדיה עליו שלום תמיד היה אומר, דרך עליו, אמר לו, מה שמך אתה? זקנבות יהיה לך אתה, ואתה עשית לנו צרות. אומר, ככה קיבלו עם ישראל כוח של ממשלה, ואז עם ישראל שכן לבטח. טוב, ראינו, ברוך השם, חצי מההפטרה, נשאר לנו עוד חצי, בפרט מה שאני רציתי ללמוד, זה הזוהר במדבר, בדף קוף יוטט, אז כל אחד יראה שם מה שהזוהר מסביר, את כל הדברים האלה, והקדוש ברוך הוא יגזור עלינו ועליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות, והתקיים בנו הנבואה הזו שעכשיו למדנו, ואתה אל תירא עבדי יעקב, ואל תהת ישראל, למה? כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ צביים, ושב יעקב ושקט ושענן ואין מחריד, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יגזור עלינו ועליכם גזרות טובות שעות ונחמות. כן, פתיחת ההיכל, ואנחנו נקרא את הפסוקים האלה, קרבו גויים, שעליו השלום הרב יהודה שטייה, וגם גאון חכם מנחם מנשה, שהיה בזמנם כל הדברים, היו קוראים את הפסוקים האלה, בכבוד. קרבו גויים לשמוע, עולמים הקשיבו, שמע הארץ ומלואה, תבל וכל צאצאיה, כי קצף לאדוני על כל הגויים, וחמה על כל צבאה מחרימם לתנם בפבח, וחל אליהם יושלחו, פגריהם יעלבו השם, ונמאסו הרים מדמה ונמה, כמו כל צבא השמיים, ונגונו כספר השמיים, וכל צבא מבול, כנבול עליהם מגפן, וכנו ולד מתנה, כי ראו את אבא שמיים חרבי נעל אדום תרד ועלם חרמי למשפט חרב לאדוני אמא לאדם דשנה מחלב מדם קרים ועתונים מחלב כליות אלים כי זה בחד אדוני במוסרה דבח גדול מרץ אדום וירדו רעמים עמה מופרים עם אבירים וראו את הארצה ממידם עפרה מחלב ודושן כי יום נקם לאדוני שנת שילומים לרים סיון, בנפחו לחליה לזפת, ועפרה לגופרית, והייתה ארצה לזפת בוערה, לילה ויומם לא תכבה, לעולם יעלה השנה, מדור לדור תחרה, בלי נזרי צחים לעובר בה, וירשו ההקעת וקיפות, ואנשו ועורב ושכנובה, ונתעלה הקבטו ואבנבו, מובדויי אדוני ישובון, ובאו סיון מרינה, משמעת עולם על ראשם, שזרו משמעה יסירו, ונעשו יכון ונחה, כי אדוני שופטנו, אדוני מחוקקנו, אדוני מלכנו יושיענו. מרצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שמולך רחמים על כל עמך ישראל, תצילנו ותושיענו מיד כל אויבינו ושונאינו מכף כל מבקשי רעתנו, פרצתם וקלקל מחשבותם, ולא תעשינה ידיהם תושייה, כמו שנאמר, רצון יצא בתופר דברות דבר ולהקום כעימנו אל ונאמר, אדוני אפיר עצת גרים מני מחשבות עמים ויהי רצון שחרבם תבוא ולבם קשת אותם תשברנה. אנא אדוני אמון רחמך עלינו ועל כל עמך ישראל, עמוד נא מכיסא הדין ומשבר כיסא רחמים, כנס לנו לפני משורת הדין ותל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, תגזור עלינו גזרות טובות שונות ונחמות למען רחמך, ותקרא רוע גזר דיננו ועיקר ולפניך זכיותנו. קום העזרת עלינו, פדוינו למען חסדיך, חסדיך, אנא אדוני שבו בגן על בדיך, עשינו עיתך, כל הלוחמים בכל מקומות משמותיהם, מצילים מפח יקוש, לא תאונה עליהם רע, אליהם רע, ונגל וקרב בעוליהם, ותצילים מכל מיני פורענויות, ותאונות ומגרשות לבוא בעולם. שלחנה רפואה שלמה לכל חולי עמך, ישראל, שמענה לכל תחנתנו, כי אתה שומע תפילת כל פה, ברוך שומע תפילה, אדוני שבו בגולי אדוני, אז למה ייתן? אדוני יברך את עמו בשלום, אמן ואמן. חזקים וברוכים. בכבוד, כבוד הרב בן פורת, אהוב ליבנו. שאנחנו אוהבים אותו מאוד. בכבוד. כן. ביצחק. ביצחק הבא. בוא נראה.